שלום וברכה, ילדים יקרים ומתוקים, איזה התרגשות, אנחנו כבר עמוק בתוך חג הסוכות, ועוד מעט יגיע אלינו האור, הקדושה המיוחדת של יעקב אבינו. כתוב בפסוק, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. בתורה מסופר שיעקב אבינו נפגש הרבה עם אנשים לא הכי הגונים. אחד האנשים האלה זה לבן הארמי, ולבן מרמה אותו ומשנה את התנאים, כל פעם תנאי אחר. אם יקרה ככה תקבל את זה, בעצם לא, אם יקרה ככה תקבל את זה. ובכל זאת יעקב שומר על היושר שלו. כתוב שיעקב אומר ללבן שהוא היה גם בחורף, גם בקיץ, גם בלילה, גם ביום, עושה את כל המאמצים כדי לשמור על הצאן. לא נדדה שינה מעיניו, הוא לא ישן כל כך הרבה זמן מתוך אחריות ודאגה לצאן. לצאן של מי? לצאן של לבן, שמרמה אותו, משקר לו, גונב לו פה, גונב לו שם. מה זה גונב לו פה? אמר לו את הבת הזאתי, נתן את הבת השנייה, תעשה ככה, תעשה ככה. כל הזמן לבן מרמה אותו. אבל אצל יעקב מידת האמת, מידת היושר, היא לא תלויה באחרים. אם הוא היה איתי לא בסדר, אז אני אהיה לא בסדר. חברים, ידידים, תלמידים יקרים, אני חייב להגיד לכם שלצערנו, יש לנו נטייה, שכאשר מישהו אחד מתנהג איתנו בצורה לא ישרה, אנחנו הולכים ומעקמים במקום אחר. לא בצורה צודקת, לא בצורה ישרה, לא על פי דין תורה. ומה שאנחנו הופכים את העולם להיות עולם של ההוא מרמה את ההוא, אז הוא מרמה את ההוא, וכל אחד מרמה אחד את השני. אצל יעקב אין משחקים. גם אצל הבן אדם הכי רמאי, לבן שרמאי, רימה אותו מלא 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 פעמים, הכל נעשה ביושר. זה מידת היושר של יעקב. מידת היושר של יעקב היא לא ביחס לאחר. היא ביחס לריבונו של עולם. ריבונו של עולם יודע מה הדרך הישרה. אנחנו בעצמנו יודעים מה הדרך הישרה, ואסור לנו להתבלבל. הצדדים, האנשים שבחוץ, כל מיני אנשים לא יחליטו לנו מה ישר ומה לא ישר. אנחנו יודעים ללכת בדרך ישרה. אני רוצה לספר איזה סיפור מעניין על החפץ חיים. פעם אחת החפץ חיים נסע עם עגלון. עגלון זה נהג מונית של פעם. איש שיש לו סוסים וכרכרה, והוא מסיע אנשים ממקום למקום. באמצע הם עוברים ליד פרדס יפה, והעגלון אומר, אני עוצר פה, כותב כמה תפוזים. העגלון מסתכל ככה על כל הצדים, והוא אומר, מהר מהר מתחיל לכתוב תפוזים יפים. פתאום הוא שומע את החפץ חיים צועק, רואים אותך, רואים אותך. העגלון מהר ברח, רץ והתחיל לנסוע. אחרי שהם התרחקו מהפרדס הוא הסתכל והוא רואה אין שם אף אחד. הוא שואל את החפץ חיים, מה צעקת עליי? מי ראה אותי? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא רואה אותי. הקדוש ברוך הוא רואה אותך. כתוב, דמה למה לך עין רואה. אנחנו צריכים תמיד להתנהג באמת וביושר, כי אנחנו עומדים מול ריבונו של עולם. שנזכה להיות ישרים, אמיתיים, מדויקים, כמו יעקב אבינו. חג שמח ומבורך.